טוב, סעיף א', אנחנו רואים שרק המוט הזה זז, והוא זז שמאלה במהירות V, ולכן רק בו ייווצר קעם. במוט הזה לא ייווצר קעם כי הוא לא נע. עכשיו, אפשר לנסות לפתור את זה עם שינוי בשטף, אבל זה קצת יותר קשה, כי אנחנו לא יודעים את האורך הזה, אז יהיה לנו קצת בעייתי לחשב את השטח, ובגלל שיש פה בסך הכל מוט אחד שנע, אז עדיף לעבוד בגישת מוט נע וזהו. אז אנחנו יודעים שהקאם שנוצר במוט, הוא יהיה BVL סינוס אלפא. זו הנוסחה באופן כללי, אבל במקרה שלנו אלפא היא 90, כי המהירות היא שמאלה, השדה הוא פנימה, אז הזווית ביניהם 90. אז הקאם הוא פשוט BVL. אז נרשם אפסיון שווה BVL, ואת כיוון הקאם אנחנו מוצאים לפי יד ימין, המהירות היא שמאלה, השדה הוא לתוך הדף, אז אנחנו צריכים להחזיק את יד ימין ככה, וזה אומר שהקאם הוא כלפי מטה, כלומר הזרם נזרק כלפי מטה, ואם נבנה מעגל אנחנו יכולים להתייחס לזה כמעגל כזה שהקאם הוא ככה למטה, וכאילו יש פה שני נגדים במקביל. אז זה המעגל, אנחנו יודעים את הקאם, אנחנו רק צריכים למצוא עכשיו את ההתנגדות השקולה ונדע את הזרם. אז ההתנגדות השקולה של שני נגדים RT, אם יש לכם שני נגדים זהים זה פשוט R חלקי 2. עכשיו יש לכם את ההתנגדות השקולה, את הקאם, אז הזרם שיוצא מפה, הזרם הראשי, יהיה I שווה אפסילון חלקי R חלקי 2, כלומר BVL, שני BVL אפשר כבר לעשות, חלקי R. זה הזרם הראשי שיוצא, אבל הוא מתפצל פה שווה בשווה, ושימו לב שהם ביקשו את הזרם המושרה בנגד. אז צריך לחלק אותו ב-2, והתשובה לסעיף הזה היא I שווה BVL חלקי R. אז זה סעיף א', מצאנו את הזרם. עכשיו ב-ב', הם שואלים באיזה מקצות הנגד, נקודה A או נקודה B, פוטנציאל גבוה יותר. אז כל מה שצריך לעשות זה להסתכל על הקאם. פה הפוטנציאל גבוה יותר מאשר פה, לכן גם בנקודה B פוטנציאל גבוה יותר מאשר בנקודה A. כי כל עוד זזים על תיל, הפוטנציאלים לא משתנים, וזהו. מי שרוצה גם יכול לפתור את זה עם מתח שווה סיגמא RI פחות סיגמא אפסילון, ואז לחשב את המתח מפה לפה ולראות שהוא יוצא חיובי, ואז אנחנו יודעים שהפוטנציאל פה גבוה מפה. אוקיי, ג' בג' רוצים את הכוחות שיש להפעיל על כל אחד מהמוטות, כדי שהמוט הזה ינוע במהירות קבועה, והציר הזה יהיה קבוע במקומו. אז אנחנו רק צריכים לדעת איזה כוח חיצוני פועל, איזה כוח מגנטי פועל עליהם, ואז נדע איזה כוח חיצוני צריך להפעיל. זה כל העניין. אז על הטייל הזה יש פה שדה פנימה, שעוצמתו B, וזורם בו זרם I, שזה ערכו, מצאנו אותו. ולכן הכוח שפועל עליו זה ביל. טכנית שוב זה ביל סינוס, אבל הסינוס יוצא פה אחד, כי השדה הוא פנימה והזרם מול פה והם מונחים זה. אז זה ביל, ואז אם נציב את ה-I, זה יוצא B, נציב את ה-I הזה. זה יוצא שני B בריבוע, VL בריבוע, חלקי R. אז זה הכוח שפועל עליו. כיוון הכוח המגנטי שפועל עליו, אני עושה עם יד שמאל, השדה הוא פנימה, הזרם הוא למטה, אז הכוח המגנטי הוא ימינה. אז פועל לפה כוח ימינה מגנטי, נקרא לו FB נגיד, אז צריך להפעיל כוח חיצוני שמאלה, שגודלו שווה בדיוק לביטוי הזה. כלומר שני B בריבוע, V, L בריבוע חלקי R. עם המוט הזה יש לנו זרם כלפי מעלה,
לפה, ועוצמתו לא תהיה זאת אלא זאת, כי אמרנו שהזרם מתפצל, אז הפעם הביל עליו יהיה קטן יותר. הביל עליו יהיה F מגנטי שווה ביל, נציב את ה-I הזה, זה יצא פשוט חצי, B בריבוע, V, L בריבוע, חלקי R, ואת הכיוון שהוא לפי יד שמאל, הזרם למעלה, שדה פנימה לתוך היד, האגודל מורה שמאלה, כלומר הכוח המגנטי הוא שמאלה, אז הכוח החיצוני שצריך להפעיל הפעם הוא ימינה וגודלו שווה לזה. אז זה הסעיף ג' ד', אחרי שהציר הימני חולף על פני הנגד, הם שואלים האם זה ישפיע על הזרם בנגד הזה. אז התשובה היא שלא, כי כל מה שקורה זה שהמעגל הוא פשוט ייראה בצורה הזאת. זה יהיה, פה יהיה נגד, ואז פה יהיה קם, ופה עוד נגד. אוקיי? פשוט אותו מעגל. שימו לב שהקם עדיין יהיה לאותו כיוון, כי המהירות היא עדיין שמאלה, והשדה הוא עדיין פנימה. אז על פי יד ימין, מהירות אגודל, שדה לתוך היד, הקם הוא עדיין למטה. המעגל הזה שקול בדיוק למעגל המקורי, זה לא משנה איפה אני שם את החוטים האלו, אני יכול להזיז אותם לפה גם, אני יכול להזיז אותם לאן שבא לי, זה עדיין חיבור במקביל של שני נגדים וקם. אז הזרמים לא השתנו ושום דבר לא השתנה.